כל אחד דאבל. כל אחד דאבל? דאבל, כן. זה כפול 3. כל אוטובוס זה כמה, 3 אוטובוסים אחד אחרי לידי. כל אוטובוס זה מינימום 50. מה, זה צומת חנניה פה? זה פרוד, לא? אנחנו בין צומת חנניה לפרוד. הוא נוסע רוורס. הוא אומר שהוא הולך לנסוע את כל זה ברוורס. פשוט תספר? אין מצב שלא יצא, אני הולך להתקשר, שלא יצא 150-200 אוטובוסים כמו כלום. זה כזה לבד, לפני ה-150 שיש לבד. תסתכל. לא להאמין שזה בארץ. איזה דיכאון, יואו. אנשים פה הולכים להגיע מחר. וואלה, מי נתן למכוניות לעלות פה? הנכים, האוטובוס של הנכים, בטח. הם לא יבינו שום דבר מזה, הם הולכים להתקע פה לאכול חור. וואלה, זה לא נגמר. תעשו פרסה, תחזרו הביתה. השמידו את כל האוטובוסים עכשיו, זהו. תסתכל. לא יוצא שום אוטובוס. מנחם לייזר, אנחנו רואים פה קריסה מנחם לייזר, זה מה שאנחנו רואים פה. אוטובוסים פה בלי סוף, כל הזמן כולם תקועים, זהו.